שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי. אני בר הדדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני הולכת לתת לכם ככה שתי בדיקות רפואיות שכדאי שתעשו אם לא עשיתם ואתם סובלים מחרדות, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, כי מסתבר שהמצבים הרפואיים האלה יכולים להשפיע על הנפש. זאת אומרת, במידה ויש את המצבים האלה, אז אפשר באמת, חלק מהתסמינים זה גם חרדות. אז יכול להיות שיש לכם חרדות בגלל שיש לכם איזושהי בעיה רפואית שאתם לא יודעים עליה. אז בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. אמרתי כבר בכמה סרטונים שלי, ואני באמת כל הזמן חוזרת על זה, יש קשר בין גוף לנפש. כשאנחנו עובדים על הנפש, אנחנו צריכים גם לעבוד על הגוף שלנו. אותו דבר לגבי הגוף שלנו, כשאנחנו עובדים על הגוף, צריך גם לעבוד על הנפש, כי הם קשורים אחד בשני, כי זה דבר מוביל לדבר, דבר גורם לדבר. כשהנפש שלנו לא יציבה מבחינה רגשית, לחץ, סטרס מאוד גבוה, זה משפיע על הגוף שלנו. יש כל מיני מחלות, כמו מחלת הקרון, ויש עוד כל מיני מחלות שבאמת נוצרות כתוצאה מלחץ, טראומה, מדברים שהם נפשיים. גם מהצד השני, יש דברים פיזיים שנגרמים כתוצאה, שבעצם גורמים לדברים נפשיים. זאת אומרת שאנחנו נכנסים לסטרס, חרדות ותחושות מאוד לא נעימות, כי משהו בגוף לא מאוזן. אז כן, צריך תמיד לטפל בשני המישורים האלה. גם זה נובע ממשהו פיזי, עדיין כדאי לעשות טיפול שהוא גם נפשי, כדי באמת לטפל בזה. זאת אומרת, כדי שהדבר הפיזי לא יחזור בגלל הדבר הנפשי, כי יש ביניהם קשר. לדוגמה, אצל נשים, וזו אחת הבדיקות שכדאי לעשות, נשים בעיקר בגיל הבלות, בגיל מבוגר יותר, עשויות לפתח חרדה בגלל חוסר איזון הורמונלי. בגלל גיל הבלות, אז יש פחות ייצור של הורמונים מסוימים, ולכן כדאי לעשות בדיקה של איזון הורמונלי. לפעמים לא עושים בדיקה והרופאים פשוט כבר יודעים לפי התסמינים, ואז כל מה שצריך לעשות זה פשוט לקחת את התוסף ההורמונלי הזה כדי להתאזן. בדיקה נוספת שכדאי לעשות, וגם היא לנשים, בעיקר לנשים בגיל הפוריות, אבל בכלל לאנשים, לא רק לנשים, גם לגברים בכללי, בדיקת אנמיה. בכלל לבדוק את כל הוויטמינים, בדיקת דם פשוטה, מבקשים מרופא המשפחה, ולנשים אני ממליצה, גם לגברים, אבל בעיקר לנשים אני שמה פה את הדגש, לבדוק אנמיה, לבדוק ברזל, ויטמין 12 וויטמין B12 וחומצה פולית. והסיבה זה שכשיש אנמיה יכולה ליצור חרדות. כשיש מחסור בברזל, זה יכול ליצור חרדות. אין איזון, לא מגיע, הדברים הדרושים לא מגיעים למוח כמו שצריך, ולכן, אם אתן סובלות מאנמיה והזנחתן את זה כי בסדר, כי יאללה, אין בעיה וזה, לא. אני מבקשת מכן ללכת ולטפל בהקדם האפשרי, לקחת תוספים. אם התוספים, הכדורים שקיבלתם מהרופא עושים לכם לא טוב, אז לקחת כדורים טבעיים, כדורים עם ברזל, B12 חומצה פולית טבעיים, וזה יעזור לכם. והבדיקה השלישית, אז כבר אמרתי, באחד הסרטונים שלי הסברתי על זה, שעם האבולוציה התפתח לנו מוח שני בקיבה. זאת אומרת, המוח שאחראי על ויסות הרגשי נמצא בקיבה שלנו. ולכן כל הוויסות הרגשי שלנו עובר דרך הקיבה, ואנחנו, בגלל זה התרגשות נמצאת בקיבה, התאהבות, זה תחושות שאנחנו מרגישים בבטן. עושים ניסויים כרגע, שזה מאוד מעניין. יש ניסויים שבעצם מחדירים חיידקים מסוימים לקיבה, ורואים אם הם משפיעים על האופי של הבן אדם. בינתיים תוצאות הניסוי חיוביות. זה עוד לא טיפול שאפשר לעשות בכל מקום. זה עוד עדיין בשלבי מחקר. אבל מתוך זה אנחנו למדים שכשיש חוסר איזון בקיבה, אז זה יכול להשפיע גם על הנפש שלנו, על התחושות, על הרגשות שלנו. ולכן כדאי לבדוק שהכל בסדר ותקין עם הקיבה מבחינת בדיקת חיידק הליקובקטר. דוגמה חיידק הליקובקטר, אנחנו רואים קשר שחוזר שוב ושוב בין חיידק הליקובקטר לבין חרדות ודיכאון. חיידק הליקובקטר הוא גם מפריע בספיגת ברזל, כך שאם יש לכם מחסור בברזל, סבירות גבוהה שאולי גם יש לכם את החיידק ההליקובקטר והוא מפריע בספיגת הברזל. איך עושים את הבדיקה?
מאוד פשוט, תבקשים מרופא המשפחה ומקבלים הפניה, עושים את זה בקופת החולים, בדרך כלל צריך לקבוע תור מראש, דרך הקופת חולים שלכם, תבדקו איך זה נעשה אצלכם, והבדיקה עצמה מאוד פשוטה וקלה, זה בדיקת נשיפה, צריך להיות בצום, נותנים לכם לשתות משהו שיש לו טעם לא בשיא, אבל זה בדיוק שנייה, כן, כמו שכילדים היינו צריכים לקחת איזושהי אנטיביוטיקה. שותים את זה, מחכים כמה דקות, אחרי כמה דקות עושים בדיקת נשיפה, וזהו, מקבלים את התוצאה אחרי שבוע, שבועיים, ממש ממש פשוט. אני ממליצה לכם לעשות את הבדיקות האלה, תרשמו לי כאן בתגובות איזה בדיקה אתם הולכים לעשות, מסקרן אותי לראות ככה, אם באמת יכול להיות אולי שמשהו מזה נוגע אליכם ואתם מבינים שאולי זה קשור למצב שלכם. ובנוסף, מה שחשוב לי להגיד ולהדגיש, שגם אם זה משהו פיזי, עדיין כדאי ללכת ולטפל גם בנפש, כי אנחנו אף פעם לא יכולים לדעת מה גרם למה. יכול להיות שיש לכם משהו פיזי שמשפיע לכם על הנפש, אבל יכול להיות שמה שגרם לדבר הפיזי הזה, זה יכול להיות אולי באמת משהו מהנפש. אז אנחנו נטפל במשהו הפיזי הזה שוב ושוב ושוב, ויכול להיות שהוא כל הזמן יחזור, כי בעצם משהו בנפש שלנו לא עובד כמו שצריך, בעצם לא... משהו בנפש שלנו פגוע, שבור, או יש לנו הרבה מחשבות מלחיצות ואנחנו לא יודעים איך להתמודד איתם, אנחנו כל הזמן חיים באיזשהו סטרס. בנוסף, היום המחקרים נוטים ללכת לזה שדווקא הנפש שלנו משפיע על הגוף שלנו. שהלחצים, שהטראומות מהילדות, שהדברים שאנחנו נושאים איתנו, שהם אלה שמייצרים את הלחץ, שבזמן לחץ אז ייצור התאים לא נעשה כמו שצריך, שזה גורם בעצם אחר כך לפגיעות פיזיות. זאת אומרת, פגיעות פיזיות אנחנו מדברים בעצם על כל מיני מחלות ובעיות ודברים כאלה. אז אנחנו רואים את זה היום, יש גל של פסיכיאטרים שמסבירים את זה יותר ויותר, וכל מיני מחקרים שמראים את זה עוד ועוד, שכל מיני מחלות פיזיות בעצם מגיעות בכלל מדברים נפשיים שלא טופלו, וזה מה שגרם לגוף ליצור את הבעיה הפיזית הזו. ולכן אני ממליצה עדיין בכל זאת, גם כשאתם מטפלים בצד הפיזי, בגוף הפיזי שלכם, גם לטפל ברגש, בנפש, זה חשוב. גוף ונפש הולכים ביחד, אי אפשר לטפל רק בצד אחד. טפלו בשניהם. גם כשאתם בטיפול פסיכולוגי, בטיפול רגשי, תדאגו לגוף שלכם. אני לא יכולה להגיד שטיפול פסיכולוגי, אז אני בטיפול פסיכולוגי, אז אני לא חייבת לאכול טוב וכמו שצריך, ולדאוג לגוף שלי ולעשות ספורט ולישון טוב. לא, זה חייב ללכת ביחד. אחרת, תפתחו כל מיני בעיות. או מבחינה נפשית, של חרדות ודיכאון, דפרסונליזציה, דריאליזציה, או מבחינה גופנית של כל מיני מחלות. לתכנים נוספים בנושא חרדה, דיכאון, דפרסונליזציה ודריאליזציה, מוזמנים ללחוץ הירשם כמנוי. כל יום שני עולה סרטון חדש בערוץ שלי. אם אהבתם את הסרטון והוא עזר לכם, תעשו לייק כדי שהוא יוכל גם לעזור לאנשים אחרים, ותרשמו לי בתגובות מה חשבתם, וניפגש בסרטון הבא. ביי!